מחריב לך את ירושלים. זה בעצם גורם לך שאתה לא יכול לחוות את הבורא. ופה רבי נחמן אומר, המון שורשו בלב, בבחינת ברכת השם היא תעשיר, אכילה מבחינת בלחם לבנו שיסה, תבת מסגר גם כן בלב, כיכר התבת דרך עמות, אבל מאדם שבחלל הלב, במחמת שבלב, על כן המפסידים מירה שבלב, שהיא מבחינת ירושלים. בכל מקרה, רבי נחמן פה הסביר איך כל התאוות מחוברות ללב, אבל בואו נסביר את העניין, העניין הוא שמצד האמת, תאוות ממון, ותאוות אכילה ותאוות משכן זה בכלל אחד. כי ממון הוא גם בחינת אישה, וגם הגוף הוא בחינת אישה ביחס לנשמה. זאת אומרת, שבן אדם אוכל, למה הוא אוכל? כי הוא מתאווה לגוף. יש לך תאווה של גוף, יש לך תאוות נשים. גם בן אדם שאוכל כדי לחיות, זה גם נקרא תאוות נשים. כל דבר זה תאוות נשים. ומה שאני בעצם בא לומר, שמצד האמת האמיתית, כי רבי נחמן בהרבה מקומות כותב, שמי שיש לו תאוות ממון, יש לו את כל התאוות. מקום אחר כותב שמי שיש לו תאוות ניוף יש לו את כל התאוות. מקום אחר כותב שמי שיש לו תאוות אכילה יש לו את כל התאוות. זאת אומרת שמצד האמת כל התאוות כלולות אחת בשנייה. כל התאוות כלולות אחת בשנייה בסופו של דבר. זאת אומרת עשו פה הפרדה לממון, אכילה ונשים, אבל מצד האמת זה אחד, זה תאווה אחת. הרצון, מה השורש של תאוות ניוף, תאוות ממון ותאוות אכילה? השכל של האדם. כל זמן שיש לאדם רצון, בוא נלך על הקטע של הרצון, כי אנחנו מדברים על תאווה, נדבר על הרצון. כל זמן שיש לאדם רצון, זה נקרא שיש לו תאוות ניוף, תאוות אכילה ותאוות ממון. זאת אומרת, גם בן אדם שמתאווה להתקרב לגן עדן, גם הוא נועף גדול. כי הוא עדיין מתאווה לגוף של הבורא במקום לבורא עצמו. אז זאת אומרת, כי הגן עדן הוא הגוף של הבורא. זה לא הבורא, זה הגוף של הבורא. עכשיו אם אתה מתאווה להגיע לגן עדן, אתה בעצם נועף, כי אתה בעצם מתאווה לגוף של הבורא. מה אתה מסתכל על נשים? הבורא הוא האיש, והבריאה היא האישה. וכאשר בן אדם מנסה להיכנס לגן עדן, הוא בעצם מתאווה בכלל לאישה, לאישה של הבורא. כי הגן עדן זה ביטוי שלו, הגוף של הבורא זה העולם, מפרספקטיבה מסוימת. ברגע שאתה מתאווה לגן עדן, ברגע שאתה מתאווה לרוח הקודש, ברגע שאתה מתאווה למשהו, אתה בעצם נועף. אתה בעצם תאוות אכילה. האכילה זה מילוי הבטן, אתה רוצה למלות את בטנך, כי רבי נחמן אומר, גם אלה שרוצים עולם הבא, גם הם יש להם תאוות אכילה, גם אם זה תאוות ניוף, תאוות אכילה, אותו דבר, ימלאו בטנם, זה תאוות מילוי בטן. וגם תאוות ממון, ממון, מה זה ממון? ממון זה הקליפות, הלבושים, החיצוניות. זה גם כן נקרא, תאוות ממון, זה אותו עניין. ואני אחדד יותר מזה, גם בן אדם שאומר, כי רבי נחמן אמר, שיש שני אנשים, יש אנשים שיש להם תאוות עולם הזה, ויש אנשים שיש להם תאוות עולם הבא, שניהם אנשים תאוותנים. ואני אחדד, ואז מה רבי נחמן אמר, ואני בצדק כזה פניך, אני אין לי שום תאווה, אלא רק אותך בלבד. אבל מצד האמת צריך להבין לכאורה, מה ההבדל בין תאוות עולם הבא לבין התאווה להתקרב לבורא, לכאורה זאת אותו תאווה, מה ההבדל? ומצד האמת, גם להתקרב לבורא, גם זה תאווה. כי הבורא רוצה להתקרב לבורא. הבורא לא רוצה להתקרב לבורא, הוא כבר הבורא. הבורא יש לו רצון אינסוף, יש לו רצון בלתי מוגדר. ושזה נקרא איש, כי הרצון הבלתי מוגדר הוא מבחינת איש, והרצון המוגדר הוא מבחינת אישה. ובעצם כאשר האדם רוצה להתקרב לבורא, זה עצמו נובע מתאוות ניוף, כי אם הוא היה אחד עם הבורא, הוא מבין שאני והבורא זה בכלל אחד, אז מה שאך שאני רוצה להתקרב לבורא בכלל, אני והוא זה אחד. מה שאך להתקרב לבורא אם יש רק הבורא? איך תתקרב אליו אם רק הוא קיים? לכן האתאיסטים אומרים, אנחנו רוצים להתקרב לבורא, זה האתאיסטים אומרים. האנשים המאמינים אומרים, אין הבורא בכלל, אין למי להתקרב כי אין הבורא. אין הבורא, אין למי להתקרב. אם אין הבורא, אז מצד אין. אבל האתאיסטים אומרים, לא, אתה צריך להתקרב לבורא, אתה צריך להתקרב לבורא, יש שניים, יש אתה ויש הבורא, להתקרב אליו. למרות שמצד האמת, גם האתאיסטים, מה שנקרא האתאיסטים, עוד פעם, כי עכשיו אני בעצם הפכתי את זה, אמרתי בעצם שהאלה שחושבים שהם מאמינים הם בכלל האתאיסטים, כי הם מנסים להתקרב לבורא והם לא קולטים שיש רק הבורא. ואלה שחושבים שהם האתאיסטים, שהם לא רוצים להתקרב לבורא, הם בכלל המאמינים, כי הם אומרים אין בורא, למי להתקרב? אין בורא. כשאומרים אין בורא בשורשו, הכוונה שזה אחד, זאת אומרת, למי להתקרב? אני הבורא, איזה בורא? מי אתה מדבר? אני בכלל הבורא. איך תתקרב? למי תתקרב? החטא של... אבל אף על פי כן, מצד האמת, גם האתאיסטים, מה שנקרא האתאיסטים, גם הם לא באמת מאמינים בשמות, כי אותם האתאיסטים שאומרים אין הבורא, גם הם לא חווים את עצמם כמו הבורא. החטא של פרעה, שהוא אמר,
לי אורי ואני סיטיני, למה הוא טעה לכאורה? אתה צריך לקרוא במחויב המציאות, לי אורי ואני סיטיני, למה לא טוב מאוד? הקטע שפרעו היה כביכול אתאיסט, אמר אין הבורא. אבל הוא לא היה אתאיסט אמיתי. כי רבי נחמן התחייב שמי שיצליח לכפור בשלמות, באותו רגע הוא יקלל בין סוף. רבי נחמן אמר, מי שיצליח לכפור בשלמות, בשלמות מוחלט, תכפור מוחלט, באותו רגע יגלל את האמת והוא יראה את הבורא בכבודו ובעצמו. זאת אומרת, באותו רגע הסרן שלו יקלל בבורא. וזה בעצם אומר שהאתאיסטים הרגילים, מה שנקרא אתאיסטים, הם לא באמת אתאיסטים, כי הם עדיין לא חושבים שהם הבורא. כי אם בן אדם היה מבטל את הישות שלו לגמרי, אז ורק אז הוא יכול להפסיק לחפש להתקרב לבורא. אבל כל זמן שאותו אתאיסט אומר שאני ולא אני, זה גם נקרא סוג של אתאיסטיות. זאת אומרת, כי אם אתה אומר אני ולא אני, אתה בעצם אומר שיש משהו שיותר גדול ממך, ואם יש משהו שיותר גדול ממך, אז אתה לא הבורא. אז אתה בעצם מנסה להתקרב אליו, כי גם האתאיסטים האלו מנסים לצבור כסף. למה מנסים לצבור כסף? כדי להגדיל את עצמם. אבל אם אתה הבורא, אז למה אתה מנסה להגדיל את עצמך? אתה כבר הבורא. בין כך ובין כך, הרעיון הוא שכל רצון הוא בעצם סוג של אתאיסטיות. כל רצון. וגם הרצון להתקרב לבורא, גם הוא בכלל תאוות ניאוף. כי למה? כי הבריאה היא מבחינת אישה, והבורא הוא מבחינת איש. ואם אתה מתאווה לדבר כלשהו, יותר מזה, גם הבורא, מצד האמת, גם לבורא יש תאוות ניאוף. לבורא עצמו יש תאוות ניאוף. למה? כי הבורא ברא את העולם, זה לא כל סוג של תאווה. אלא מה? שאלוהים של הדתיים הוא נואף מאוד גדול. למה הוא נואף מאוד גדול? כי הוא כל הזמן בורא את העולם, הוא כל הזמן מחיה את העולם, הוא נואף מאוד גדול. אבל האלוהים האמיתי, אצלו אין בכלל שום שינוי, הוא לא בורא את העולם, אין אצלו הבדל בין לפני לאחרי, אין אצלו זמן, אין אצלו מקום, הוא היחיד שהוא לא נואף. זאת אומרת, רק הבורא האמיתי, שהוא זה שברא את האלוהים של הדתיים, רק הוא לא נואף. כי הוא מבחינתו אין אצלו בכלל שינוי בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה. אבל הבורא שכולם מתפללים אליו, תעזור לנו, תעזור לנו, תעזור לנו, הוא, עכשיו, הם נואפים, כי הם בעצם רוצים, יש להם רצונות. הם מתאבים בצמצומים. זה מה זה נקרא ניאוף? להתאבות לצמצומים. במקום להיות מחוברים לשורש, אני לא אומר במקום להתאבות לשורש, כי בצד אמת לא צריך להתאבות לשורש, אתה כבר השורש, מה אתה מתאבה לשורש אם אתה השורש? אבל הם נואפים, הם מתפעלים לבורא, תעזור לנו, תעזור לנו, תעזור לנו, תחזיר אותנו בתשובה, וכו' וכו', כל זה תאבות ניאוף. מה אתה מתאבה? אתה הבורא בכתוב עצמך, מה אתה צריך בכלל לשנות משהו? אבל גם הבורא, שהם מתפללים אליו, גם הוא נואף. למה? כי מה הם חושבים? הם חושבים שהוא ברא את העולם, שהוא עושה פעולות, אז הם בעצם מצמצמים אותו. הם בעצם חושבים שהוא נואף, כי הם חושבים שיש לו רצונות. הם חושבים שהוא רוצה לברוא את העולם, הם חושבים שהוא בכלל שולט במשהו. הבורא האמיתי לא שולט בכלום. למה הוא לא שולט בכלום? כי אין עוד מלבדו. איך הוא שולט במשהו אם אין שום דבר חוץ ממנו? יש פה דברים עמוקים ושכל אחד יתבונן בהם. אבל אף על פי כן, כמו שאמרתי קודם, שצריך שיהיה מפורסמים של שקר לקיום העולם, כי אם כולם יהיו בעינות מלבדו לא יהיה עולם, לכן גם בצד אמת צריך שיהיה תאוות ניאוף לקיום העולם, גם כפשוטו וגם לא כפשוטו, כי כל רצון הוא בחינת תאוות ניאוף, כל רצון, באשר הוא. אבל רק בזכות הרצון קיים העולם, רק בזכות זה קיים העולם, כי אם לא היה לאדם שום רצון, הכל יהיה כמו לפני הבריאה, אז לא יהיה שום דבר. זאת אומרת, בצד אמת זה בסדר גמור, גם הניאוף הוא בסדר גמור, בתנאי שהוא מחובר לשורשו. כי מצד האמת, אם לא היה ניאוף, לא היה עולם קיים בכלל. לא מדובר על זה שלא היה בני אדם, כי אם לא היה בני אדם, גם היה עולם. הרעיון הוא שכל התרבות, כל שינוי, הוא בעצם סוג של תאוות ניאוף. ואלמלא היה ניאוף, אלמלא היה רצון להתרבות, רצון להשתנות, אלמלא לא היה שום שינוי בעולם. וזה הפירוש, שלוש משמרות הלילה. לילה זה מבחינת חושך, היינו מניעות, ואין מבחינת שלוש משמרות, היינו מבחינת שלוש מידות הנ"ל. וזהו, משמרה ראשונה חמור נוער. עכשיו פה רבי נחמן מבאר איזה טקסט אחר, שהוא מסביר שהחושך והמניעות של האדם, וזה בעצם השלושה דברים האלה, הממון, הניאוף והאכילה. תאוות ממון מבחינת יששכר חמור גם, תרגומו עתיר בנכסים. שנייה, כלבים צועקים, זה מבחינת תאוות אכילה, כמו שכתוב בכלבים הזה נפש לדו סובה. שלישי, תינוק עונק משדה אמו, ושם הספרת עם בעלה, זה מבחינת משגל, כמו שאמרו עוד זמן ברכה, הרוע מדברת וכו', וזהו תינוק עונק משדה אמו. כי תאווה זו לפי היניקה.
אם התינוק יונק מחלב אישה חצופה, אז אני מתגבר בו תאווה הזו. מה הכוונה? אם התינוק, אם השכל של הבן אדם יונק את החיות שלו מחלב אישה חצופה, עדיין הוא חושב שהעולם הזה, מה זה אישה חצופה? העולם הזה זה נקרא אישה חצופה. למה היא אישה חצופה? כי האישה של הבורא, הבורא הוא מבחינת איש, האישה מבחינת בריאה. ואם האדם חושב שהעולם הזה קיים בזכות עצמו, זה נקרא שהוא יונק חלב מאישה חצופה. כי חצוף פירושו מלכות בלא תגה, אתה מלך בלי שיהיה לך כתר בכלל. זאת אומרת, העולם הזה, הוא אומר, אני קיים, אני קיים, אני קיים. כן, מה אתה קיים? מי אתה בכלל? אתה לא מלך, אתה כלום. מה אתה קיים? אתה בכלל עין. מה אתה קיים? איך אתה קיים? אתה בכלל כלום. אבל אם האדם יונק מחלב אישה חצופה, זאת אומרת, אם האדם מקבל את החיות שלו מאישה חצופה, שהוא חושב בעצם שהעולם הזה קיים, אז אני מתגבר בו תאווה זו, כי אז כל התאוות מתגברות בו. כי דם נאכם ונעשה חלב, אבל כן, כשהיא חצופה, אז אני מזיק לתינוק חלב ונעשה מכירת דמיה. זאת אומרת, כאשר השכל של האדם חצוף, שהוא חושב באמת שהשכל שלו, שהלא בדיקה נכונה, אז מזיק לתינוק. אז כל מה שאדם עושה זה מזיק לו. כי הוא חי מהחלב של האישה החצופה, כי כל החיות שלו בעולם זה מהשכל, והשכל הוא בעצם אישה חצופה. מנולד לו חמימות בליבו, שהוא התגברות אהבה זו, ועד הוא, יש לו אובססיות. וכן להפך, כשיונק חלב אישה כשרה, עשה ליבו חלל בקרבו. ואין לו חמימות, רק מעט המוכח למצוות הבורא יתברך שמו. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, אבל אם האדם יונק חלב ואישה כשרה, מה זה נקרא אישה כשרה? אישה כשרה הכוונה כאשר בחינת חווה מחוברת לבחינת אדם. זה הכוונה אישה כשרה, שבעצם הבחינה של חווה מחוברת לבחינת אדם. כאשר האדם התחתון מחובר לאדם היום. זה נקרא בעצם אישה כשרה, כאשר אתה מבין שכל העולם הזה זה רק צמצום של הבורא, שהרצון שלך זה רק צמצום של האין רצון, שהשכל שלך זה הצמצום של מה שיש מעל השכל, אז ליבו חלל בקרבו. אז בעצם הלב שלו נקי לגמרי, והוא נמצא ברצון אין סוף. ואין לו חמימות, רק מה אתה מוכרח למצוות הבורא יתברך שמו. זאת אומרת שיש לו עדיין תאוות ניאוף, יש לו עדיין רצונות, יש לו עדיין כפירות ואפיקורסות, יש לו עדיין חורבן ירושלים, יש לו עדיין שקר, יש לו עדיין גאווה, יש לו עדיין אישות, אבל זה הכל רק מה אתה מוכרח למצוות הבורא יתברך שמו. זאת אומרת, הוא כמו, כי גם הבורא יש לו תאוות ניאוף, כי גם הבורא יש לו רצון, כי גם הבורא יש לו חורבן ירושלים, כי גם הבורא החריב את ביתו וכו' וכו', החריב את האחדות שלו, סילק את עצמו מהעולם. אלא שזה רק למצוות הבורא יתברך שמו, זאת אומרת, זה רק לצורך קיום העולם. זאת אומרת, שאם האדם חושב שהרצון שלו זה הרצון שלו, כי הוא בגאווה שלו קיים, ושהוא רוצה משהו, זה באמת הרצון שלו, אז הוא יכול להרגיש רע. אבל אם האדם מבין שהוא לא קיים, ושהרצון שלו זה בכלל לא רצון שלו, ואין לו שום רצון, ואין לו שום קיום, ואין לו שום כלום, כי הוא בכלל הבורא, והכל אחד והכל מוחלט, הכל באחדות גמורה, והכל זה בכלל רצון אינסוף, אז הרצון שלו, כאשר הוא רוצה, בעולם הזה כמו אני עכשיו, אני נגיד לדבר, אני כן רוצה, אני רוצה שיבינו, אבל הרצון הוא רק המוכרח למצוות הבורא. זאת אומרת, הוא מבין שהרצון זה לא חילות בפני עצמו, זה לא מפורסם של שקר. הרצון הוא רק לבוש של מה שיש מעליו. וזהו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, לא היה דוד ראוי לאותו מעשה שנאמר, ולבי חלב בקרבי. כי לבי חלב בקרבי יש דבר חלב, והם שלדי חלב יש הכשרה לבו חלב בקרבו, ואין לי דבר בתאווה זו, אבל כן דוד שם מבחינה זו. לא היה ראוי לאותו מעשה, ולהפך, חלב אישה חצופה. מוליד חמימות הרבה, מבחינת חמי בקרבי יש דבר חלב, כי וזהו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, אבל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושואג כארי. היינו על הפסד היראה, מבחינת הרי שעה דומה לו היראה, כי שלוש מידות אדם שהם מבחינת שלוש משמרות הם מפסידים בעניין ירושלים, אנו שלמות היראה די הרבה. זאת אומרת, רבי נחמן פה בעצם עובר את העניין עוד פעם, כי גם היראה, מה זה נקרא שלמות היראה? שלמות היראה, הכוונה של אדם היראה, כאשר היראה והאהבה אצלו הם אחד. ומה פוגם בהם?